אהלן חברים, מה שלומכם? בטח רובכם כבר מכירים פטריה נפלאה רמת אריה. פשוט היא כמו אמניטה לגמרי אותו דבר חוץ מעניינים. ובעצם אנחנו פה התקבצנו לשם דווקא הרפואה ולא העניינים. אז פטריית רמת אריה היא פשוט, אין דברים כאלו מה שעשה, היא מחדשת את המוח. המוח, את הנירונים שם, הם כל הזמן נפגעים בגלל כל מיני השפעות חיצוניות. במיוחד עכשיו במדינת ישראל, החל משבעה באוקטובר, כל המדינה בסטרס, יש כמובן מפה לשם דירוג, לא אחד כמוני לא עובר אותו סטרס שעוברת המשפחה מעטף כמובן, אבל עדיין כולנו יש לנו בראש מוח, והמוח הוא חייב לחשוב, והוא מקבל נתונים מהסביבה, והסביבה כולה צועקת גוואלד, ו כולנו נדבקים בזה, וזה הורג אותנו. תדעו לכם שכל המצוקה הזאת, כל שכן מתמשכת, וכל שכן, כל שכן שאלות שהתשובות עליהן לא מתקבלות על הדעת, לכן זה מאוחסן אצלנו במדף עם פתק ככה במוח, שאלות ללא תשובות. וזה מסוכן, כי המוח הוא לא מתנתק מזה, הוא ממשיך לחפש בצורה נסתרת. הוא מאיתנו, כן? הוא מסתתר מאיתנו, כמו שילד שאומרים לו, אל תיגע. הוא נגיע רק איפה שלא מסתכלים, ההורים. אותו דבר המוח, אומרים לו, לא להתעסק עם זה. אז א', ברגע שאנחנו מתעסקים עם מחשבות דרדניות ומחשבות הרסניות, מחשבות שהן לא בריאות, מחשבות שהן ללא דרך, ללא מוצא, בשביל מה אתה חושב מחשבות האלו? אתה היית רוצה לא לחשוב אותן, אבל אתה חושב אותן כי הן באות, כי מזכירים לך מה לחשוב. כן, שלא חסו שלום, לא חסו שלום, תתחיל לחשוב על עצמך. מצד אחד זה טוב, כי יש כזה מושג ותופעה שנקראת תודעה קולקטיבית, אגרגור. ותודעה קולקטיבית זה מלאך ענק שכל אחד מאיתנו נותן לו כוח. טוב, לא ידבר בלשון מיסטי, כן? ידבר בלשון ריאלי. זה נקרא נאוספירה, אוקיי? שגילה אותו אקדמיק וירנצקי. יש כזה, כן, יותר קל מספירת חוכמה. בקיצור, אז יש מקום, יש כל הנשמות שלנו כמו דגים בלהקה, אנחנו באיזה מקום רוחני ככה ביחד שם. ובשביל להימלט, או בשביל להתקדם, או בשביל להגן על עצמנו, אנחנו צריכים להתקבץ. כל הסרדינים הקטנים האלו, שהם מתקבצים ביחד, הם מסוגלים להפחיד גם קרישים ולוויתנים ודולפינים, אולי. שאלה. כי דולפין הוא לא פראייר. אז גם אנחנו ככה. גם אנחנו, חברים, באמת, כל אחד הגיע הזמן לחשוב בשביל מה נולדת, מה אתה עושה פה. איפה המקום שלך בסרט הזה? מה אתה עושה בשביל כלל ישראל? מה אתה עושה בשביל פרט אחד קטן שיושב, מסתכל או שומע? מה עשינו? בשביל מה באנו לעולם הזה? זה המחשבות שצריכים להיות לנו בראש 24 שעות. מה אני עוד יכול לעשות בשבילי, בשביל עצמי? כי אתה זה אבטאר של אני העליון שלך. ואתה נשלחת לפה, וקיבלת תמיכה, קיבלת
עזרה, קיבלת סייעתא דשמיא והשגחה פרטית על כל מעשיך. ומה אתה מבזבז את עצמך למה? אתה לא אמור לבזבז את עצמך, אתה צריך להשקיע במשהו שלשם מה נצרנו. אני כבר שאלה למה. אז בקיצור, וכל המחשבות האלו שהן ללא מוצא, אמרנו מדף, כן, עם פתק, אין תשובה. אז המחשבות האלו שהן רצות לשם וחזרות עם ידיים ריקות, זה מבזבז לנו את האנרגיה, זה מבזבז לנו את הזמן, זה מבזבז את החיים שלנו. שהחיים שלנו, אין עוד חיים במחסנים, איפה שתחפשו בבית, אין לך עוד צנצנת, כתוב עוד חיים, תיקח, תחיה עוד פעם, לא. אתה חי פה פעם אחת בלבד. ואתה יכול להשיג, להגיע למקום שלך אמיתי, וגם לתקן את כל העולם, כי אדם הוא עולם קטן, עולם הוא אדם גדול. כל מה שיש בך, יש בעולם. אם אתה תיקנת את ה... לפעמים כל העניין זה שיש לכלוך על המשקפיים, או שמשקפיים יותר מדי לא מכוונות לבן אדם. צריך למצוא את הדרך לראות הכל. יש בעולם כל מיני וסוגי של יופי. ובתוך כל סוג של יופי יש עוד יופי, הפנימי שלו. בתוך הפנימי הזה יש עוד פנימי. כשאתה מתחיל לפרק ולהגיע לשורש של כל דבר, אז אתה פותח ספר של רבי נחמן בברסלב, ספרו הקדוש ליקוטי מוהר"ן. מי שעדיין לא קרא, ממליץ לכם בחום ללכת עם ספרי רבי נחמן, עם כל העצות שלו, במיוחד עצה שנקראת התבודדות, לדבר עם עצמך, אף אחד לא יעזור לך, חוץ מבורא העולם. חוץ ממה שהוא נותן לך עצות אמיתיות, כל אחד אחר הוא רוצה משהו לטובתו, לטובת עצמו. לחפש עצות העמוקות האלו שאנחנו יודעים מה נכון, רק מתעלמים מזה, ואז אנחנו צריכים ללכת לאיזה מישהי שיתסכים עם המחשבות שלך, אתה צריך לשלם לה 1,000 שקל בשעה, רק שהיא תגיד כן, כן, תעשה את זה. או שהיא תגיד לך, לא, לא, אל תעשה את זה, היא בסך הכל היא קולטת מה אתה באמת רוצה, ומה אתה רוצה לשמוע, ומה אתה לא רוצה לשמוע. אנחנו חייבים לשמוע את אמא, נכון? פעם בלי זה. אני פעם, לא מזמן, הנה, בדיוק אני, שהתחלתי לחשוב על זה, ראיתי דוגמה חיה. לפני 3 ימים, ביום, כמה, 4 ימים, ביום חמישי, לא משנה. הלכתי בסופי, באיזה קניון הייתי, ראיתי אמא סוחבת ילד, אולי בן 7 כזה, בן 6, בן 5, קטן, ילד, בן. היא סוחבת אותו ביד, והוא קצת מתבכיין כזה, ואומרת לו, אתה תמיד תהיה צמוד אליי. אתה תהיה על ידי, אתה תמיד תהיה סמוך אליי. ככה ראיתי פשוט, ראיתי את המילים האלו, הם היו כאלו עצמתיים, כזה היה מכוון התדר לתוך האוזן שלו, והילד כולו התקבץ ככה שהוא שמע את זה. למרות שאישה נראית בסדר, לא איזה מפלצת, ג'ברילה. לא, היא עדינה כזאת, והיא קלטה שאני קלטתי את הסיפור, והסתכלה אליי ככה בזווית קטנה של העין, ואני קלטתי שהיא קלטה והיא קלטה שאני קלטתי. ככה מתכנתים אותנו האימהות מגיל קטן. בשביל מה אנחנו מביאים ילדים? שיהיה מישהו לעת זקנה להביא לנו כוס מים, נכון? מכירים את הקונצפציה הזאת? אז אימהות בדרך כלל וכן הלאה. טוב, אז זה מה שקיבלנו מהילדות, שכן, שזה התפקיד שלנו, להיות על יד אמא כל החיים, כי אמא מפחדת להישאר לבד לעת זקנה, ברור. ואז אתה מתחיל לחשוב על המחשבות שלך, ומה התוכן של מחשבות, ומה בתוך התוכן של מחשבות, ומה הייתה המחשבה הראשונה בכלל. ואז אתה מגיע לאמניטה, כי אמניטה זה המחשבה הראשונה של התינוק. כי מה שראינו ככה מול העיניים, זאת הייתה פתמה של אמא,
שזה היה מקור חיים, וזה נכון. אבל הגיע זמן, מתישהו מגיע זמן להתנתק מהפטמה של אמא, נכון? אי אפשר ללכת עם פטמה של אמא בפה כל החיים. אוקיי? אז אנחנו מחפשים משהו אחר, ובמקום פטמה של אמא אנחנו מציעים כל מיני אנשים שהם כבר חשבו בשבילנו, הם כבר יש להם סקיצות התנהגותיות בשבילנו, הם כבר יודעים מה אנחנו צריכים לשתות, לאכול, ללביש, איך אנחנו צריכים, איפה אנחנו צריכים לעבוד, כמה אנחנו צריכים לקבל על זה, ככה שנגיע בדיוק לקראת משכורת של חודש הבא, כמה ימים לפני שיסתיים הכסף בדיוק, ייגמר הכסף ככה יומיים שלושה לפני המשכורת, הם יושבים על זה. ובזמן הפנוי שחס ושלום, ופה מגיעות הפטריות, כי לא חסר מה שיתמתם אותנו, באמת לא חסר להם שיטות לתמתם אותנו, ולא חסר להם חשק גם לתמתם אותנו. כל הקונספציה הזאת שלהם היא עלולה בסופו של דבר לתמתם אותנו ולעשות אותנו נשלטים, כי בן אדם שהוא חשב עצמאי קשה לשלוט עליו. לכן למשל אלכוהול זה היה חובה, סוגים מסוימים של אלכוהול במצרים וברומא, לעבדים הייתה חובה לשתות אלכוהול, היו מחלקים להם בחינם. אותו דבר קצת עכשיו דומה לזה שפתאום נהיה קנאביס חפשי, ככה כמעט חפשי במרשם שקל לקבל אותו, פוסט טראומה ולא יכול לישון, יאללה תנו לי קנאביס. זה עושה בן אדם מנותק מהעולם, לא לבלבל עם שימוש הקדוש בקנאביס בשביל זה, אבל זה לא זה. אותו דבר גם אלכוהול, אנחנו מצווה לשתות בפורים, מצווה לשתות בפסח ארבע כוסות, מצווה לשתות בשבת, בשביל לטשטש קצת את גודל הטראומה שאתה עובר משישה ימי החול ליום השביעי שהוא מעין עולם הבא, בשביל לטשטש את המעבר, כמו שמציעים את הצוללן מהעמקים, לא ישר מכניסים אותו לאוויר העולם, יש בדרך כזה חדר קטן כזה שהוא יושב שם, מסדרים לו את הלחץ הפנימי שלו עם לחץ הסביבתי. אז גם בשבת אנחנו עושים קידוש בשביל קצת לעשות אנסטזיה לחושים של הנפש שלנו, שלא תיבהל מרוב הקדושה של השבת. אותו דבר גם בהבדלה, אנחנו צריכים איזה משהו כדי לבלום את המכה הזאת של מציאות, שאתה פתאום מהשבת אתה עושה קצת קדימה לתוך השישה ימי החול, ימי המעשה. אז מה זה קשור למה שדיברתי, מה דיברתי? בקיצור, הפטריות הם באו לתת לנו יד להתרמם מהבוץ הזה שמכניסים אותנו עם הטמטום שכל שלהם. אני לא רואה טלוויזיה. מדי פעם אני פשוט נדהם לראות מה הם מדברים. זה, חבר'ה, תעשו הפסקה מטלוויזיה. דרך אגב, שבת זה זריקת חיסון נגד אינטרנט ונגד טלוויזיה. מי שעדיין לא שומר שבת, תנסו. זה לא בכלל תענוג לשבת כל הזמן בטלפון. תתנתקו מהטלפונים לפחות ליום אחד. זה נתן לנו חיסון כזה בורא עולם. הוא ידע שיהיה כזה טירוף של טלפונים ואינטרנטים ופייסבוקים. זה רק מטמטם את השכל. אתם יודעים את זה יותר טוב ממני. ופטריות באו להציל אותנו, זרקו לנו גלגל הצלה כזה, אדום עם לבן. אמרו לנו, יאללה, עכשיו הגיע משה רבנו של הפטריות, אמנית המוסקריה בעצמה, שעד עכשיו חשבנו שזה רעל, שזה אח של פרו, שהוא כמוהם. לא, יצא בדיוק הפוך. מהתמה יצא טהור, למרות שלא הייתה, כאילו בתודעה חשבנו שזה משהו תמה לגמרי, שזה גודל על סירחון, זה גודל על מת, על רכבון. יצא שזה פטריה שהיא משה רבנו של פטריות.
שהיא מציעה אותנו מדיכאון, היא מציעה אותנו מדאגות, היא מציעה אותנו מחוסר, מחוסר יוזמה, מחוסר מחשבות. כי בן אדם שהוא טרוד כל הזמן במחשבות האלו ללא תשובה, ככה הלוך ושוב, זה לוקח, אתם יודעים, המחשבה לקחת המון אנרגיה. אנשים שהם עובדים קשה, שכלי, הם צריכים גם לאכול הרבה דברים מסוימים, משהו ש... וככה הם שומרים על כושר של מוח. כי למוח מסתבר, יש לו גם קריטריון כזה, גמישות של המוח, כי המוח שהוא לא עובד, ורק נפגע ונפגע ונפגע, הוא נהיה בית קברות של ניורונים, ונהיה מחסני פסולת של כל מיני המחשבות האלו שהן סותמות אותו, ובאות הפטריות, ממש צוותים כאלו יפים עם אוברולים, עם כלי עבודה, ומתחילים לנקות את זה, מתחילים לצאת את הפסולת, מתחילים, אז זה גורם למוח להחזיר את הגמישות שלו. והגמישות, כמו שאנחנו יודעים, בחוש, ככה דרך הטבע, שכל משהו צעיר וחדש הוא גמיש, ועם הזמן נהיה קשה ולא גמיש. ופגיע ושביר. כן, אנחנו לא רוצים להיות שבירים, אנחנו רוצים להיות צעירים וגמישים, נכון? אז זה נותנת לנו פטריה הזאת ופטריה ההיא, יש הרבה פטריות, בראש ובראשונה אמנית המוסקריה, כמו שאמרתי, זה משה רבינו של פטריות. יש לה את האח שלו, אהרון, אהרון הכהן, שזה פטריית רעמת אריה. היא מדברת, משה רבינו זה, ואתה תהיה לו לזה, לאלוהים. אז היא גורמת לכושר הביטוי, גורמת לזיכרון, גורמת למה. היא עובדת עבודות פרך עם המוח שלנו, מציעה את כל השטויות, לא נותנת לשום דבר לפגוע בעצבים ובנירונים. היא שומרת כמו, לא יודע, כבר לא יודע להביא דוגמה ככה מהמציאות, שמישהו שומר על משהו וזה מצליח. לצערי, גם לי יש מחשבות לא טובות בקטע הזה. אז אבל הפטריות, אין להם פדיחות, אין להם פשלות, אין להם, לא ידעתי, לא אמרו לי, או שאמרו לי ולא הבנתי, או שהבנתי ונרדמתי, או שמושה. לפטריות אין שטויות, פטריה עובדת כמו פטריה. אין למה להשוות את הפטריה, יש להשוות דברים אל פטריה, כי הפטריה היא האטלון, זה נקרא. פטריה זה הדוגמה שעליה נמשלים כל האחרים. אם אנחנו נרצה מעכשיו להגיד שמשהו עובד טוב כמו, אז יש לומר טוב כמו פטריה. היא לא עושה טעויות, היא מתוכננת מלפני בריאת העולם לפעולה הזאת, עכשיו כי הגענו לרצפה, כל מי שיש לו מוח בראש, כל מי שהוא משגיח על המתרחש, הוא מבין מה אני מדבר, לצערי, זה המציאות עכשיו. ורק פטריות עכשיו, למה רק פטריות? כי כתוב באחרית הימים שזה עכשיו, חכמת הסופרים תסרח, המלכות תתהפך למינות, וזה בכל העולם ככה, מה הכוונה המלכות תתהפך למינות? הממשלות בוגדים בעם שלהם, זה בכל העולם. לא יודע, אולי אצל איזה אינדיאנים באמזון, אז שם אחרת, אבל כל המדינות המפורסמות, אותו דבר. מה עוד? לא מספיק. החוצפה תסגה, החוצפה תסגה עד לפסגה. החוצפה, אנחנו רואים, אין כבוד כל כך. מישהו עכשיו יגיד שלא נתנו לו מספיק כבוד, ירקו לו בפנים, יגידו, אתה נרקיס, אתה דורש כבוד, אתה זבל, אתה לא מגיע לך, לך תתבדד, תגיד לא מגיע לכלום, זה הדרך, יאללה לך. איזה חוצפה,
דורש כבוד. אין כבוד, זהו. הכל פרוץ, הכל מותר. כן, אז מה? טוב, נו. אין כבוד, נו, אין כבוד. אין לאנשים כבוד לכלום היום, באמת. גם לאנשים וגם לחפצים. כמו שפעם היה כל דבר, טוב, נו, אני כבר מדבר כמו זקן, פעם היה באמת, פעם היה כל חפץ, זה היה חפץ. שאם היה קורה לו משהו, היית מתקן אותו, נכון? היום לא מתקנים, אין כבוד לכלום, זורקים, בשביל מה לתקן, אפשר לקנות חדש, יש סין, יש זה. ואנחנו מאבדים ככה את התפקוד הקוגניטיבי של המוח, כי אם אתה מתקן משהו, אם אתה עושה משהו עם החיים שלך, לא, היום אנשים אוהבים לראות רק את הכותרות, אפילו מכירים את התיאוריה הזאת שאנחנו התרגלנו לראות בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק כל שכן, דברים קצרים, המוח כבר אין קשב וריכוז, והם עובדים על זה שלא יהיה לנו קשב וריכוז. כי אם יהיה לך קשר וריכוז, אתה תעשה שרשרת בראש שלך, שרשרת הגיונית של כל מיני דברים שקרו מאז עד עכשיו, ותעשה מסקנות הנכונות ותבין את התמונה במלואה. הם לא מעוניינים בזה, בשביל זה שוברים, במקום לחבר את הפאזל מחתיכות, הם אדרבה, הם מפזרים את הפאזל ואומרים לך זה העולם. אתה רואה שם ירוק, אתה רואה שם אדום, אתה רואה שם סגול, אתה רואה שם זה, אתה רואה כל זה, נכון? אז זה העולם. ואל תנסה לחבר אותו ביחד, אל תנסה עכשיו לזכר מה אמר ההוא, שהיום הוא אומר ככה ולפני יומיים הוא אמר בדיוק הפוך, ועם כל זה הפרצוף אותו פרצוף רציני, והוא אומר את זה בשיא הרצינות, ואתה אמור להגיד כן, נכון, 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 מצביע, מצביע, בטח. או מקסימום לסגור את הטלוויזיה, נכון? לא להשתתף. אז פטריוטים באו ואמרו, טוב, כאב לנו לראות איך האנשים סובלים, שמנו לב סוף סוף, יש פה עוד איזה עובש חוץ מאיתנו, יש איזה עובש זזה ככה על שני רגליים, מדברת, אז פטריות התייחסו עלינו, כי הן קיימות פה מיליארדי שנה, אף אחד לא יודע כמה, מאיפה הם באו גם לא ברור, והם שמו לב עלינו, באמת אנחנו החייזרים והם המקומיים פה, ואפשר להתייחס אליהם כמו חייזרים באמת, כי הם... הן חיות לא לפי החוקים שלנו, מוכלות קרינה רדיאקטיבית וכן הלאה. אז פטריות הן הגלגל ההצלה במצב הזה, במיוחד במצב שלנו. בכל מצב, תמיד פטריה זה טוב, תזכרו לכם, פטריה זה טוב.